שלום לכולם. הימים האלה קשים לכולנו, הם קשים מכל בחינה אפשרית. אני אדבר לא על המלחמה בחמאס, דינו כדין אויב, אבל אני אדבר על היחסים בין יהודים וערבים בישראל, שהם דבר קיומי והכרחי במדינת ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית, שיש בה מיעוט ערבי גדול. למען האמת, אנחנו בשברון לב גם בנושא הזה, לא רק בגלל המלחמה, מפני שהייתה תחושה של שיפור ביחסי יהודים ערבים. אינני איש פוליטי, אבל לראות את כולם מחזרים אחרי הבאס לצרכים קואליציוניים, היה דבר שתמיד חשבתי שאם אפשר, אין סיבה לא לשתף פעולה עם מי שמוכן לתמוך במדינת ישראל ולהיות חלק ממנה. אני אופטימי ואני חושב שיש דרכים לקומם ולשפר את המצב. ועל כל זה יש כותרת, אין לנו ארץ אחרת. ואם נרצה גם, לא עובדה תקוותנו. אנחנו צריכים לחיות פה יהודים וערבים וצריכים למצוא דרכים לחיות ביחד. הדבר הראשון, באמת אכיפה. אני מוכרח להגיד, היו כאן מעשים קשים, כולל לינץ', דברים שלא היית מצפה. צריך לאכוף ביד קשה, לא לחכות, לא עם החקירות, לא עם העמדה לדין, ושפיטה שיש בה גם הרתעה למען יראו ויראו. דבר שני, מנהיגות. שום מנהיגות לא הצטיינה בתחום הזה לאורך השנים, יותר מדי. אני חושב שהמנהיגות משני הצדדים האתניים בישראל צריכה להתגייס, והמנהיגות כדבר עקבי בנושא הזה, לא בשביל בחירות ולא פעם ב, אלא ממש כפרויקט. והדבר האחרון זה גם תוכניות תקציביים. דיברו על תקציבים לאלימות ברחוב הערבי, שיהיו התקציבים האלה. במישור הערבי דובר על תקציבים להרבה תחומים. זה הזמן שהתוכניות והתקציבים גם ימומשו. ואני פשוט חושב שכולנו צריכים להתגייס למשימה הזאת של הקירוב. אני לא חושב שמניתי את כל מה שאפשר לומר, אבל אני אסתפק בזה, ואני אחזור ואומר, זו מדינה יהודית, יהודית ודמוקרטית, צריכים להכיר בזה, גם ערבים, אין ספק, אבל המדינה הזאת היא מדינה שיש בה יהודים וערבים, והם צריכים לחיות ביחד, ויותר טוב שהם יחיו היטב ביחד, מה שהם יחיו בסכסוך ביחד, ולכן זו משימה שבסייעתא דשמיא צריכה להתקיים. תודה רבה.